מאוחר בלילה פתחתי את הדלת הראשית של הבניין. רציתי לאכול עגבניות. הייתי רעבה ולא ידעתי איך אשיג עגבניות. התמונות על הקירות נראו כמו עגבניות, וחציתי את השער ונכנסתי לתוך תמונה של מריאן פייטפול. בעלי חיים שלה נראו כמו שתי עגבניות, והעיניים שלה שני מעיינות של אירואין לבן. ורציתי לקפוץ לתוך העיניים שלה וללמוד את כל הפילוסופיה של השורדים מן המוות הלבן. ומריאן שתקה הפעם ולא שרה, רק צללה לתוך מים חמים, ורגליה הלבנות מטפסות למעלה בעיגולים סגולים של חלומות. ורציתי להיכנס לתוך האמבטיה מלאת שררה, ולתלוש בציפורניים את המרחק שעומד ביני ובינה, ובעדינות רבה ללחוש לה שלוסי ג'ורדן לא הייתה חייבת לקפוץ מן הגג, אף על פי שהמשפחה שלה לא ראתה עד כמה התרוקנו החיים מגופה, ולמזוג לה בירה ולהניח את ראשי על כתפה.